שלום. רוצים הטבה מגניבה? אז קבלו, פנטומימה. זה החידון שלנו להיום. מה אמרתי? 15 האנשים, החברים הראשונים שכותבים לנו לבלוג תשובה www.homburger.co.il משלמים על ההמבורגר קורדון בלו ומקבלים את כל השאר על חשבוני. זה ה-15 הראשונים. אתם רוצים שאני אראה לכם את הפנטומימה שוב? זה היה... אז זה הולך ככה. לא, זה הולך. חבר'ה, אנחנו בשנה אזרחית חדשה, אנחנו לקראת דברים מטורפים, לא יתוארים בכלל. אנחנו הולכים לקדם החודש קמפיין משלוחים רציני ביותר, אתם הראשונים שתדעו עליו. אז תהיו בקשר, קדימה, 15 הראשונים, תגידו,